שלום וברוכים הבאים לערוץ של כפיר קרבני. ותחילה החדשות. גבר התקשר למשטרה ואמר שהוא שומע חפירות. השוטרת שאלה אותו ממתי. אמר לה הגבר, מאז שהתחתנתי. גבר בשנות ה-30 לחייו התבטא בחריפות ואמר, אשתי היא כמו כטב"ם, שעה היא מסתובבת סביבי עד שמחליטה להתפוצץ עליי. אישה בשנות ה-30 לחייה התקשרה לבעלה ואמרה לו, בעלי קשה לי לנשום. בתגובה אמר הבעל, אל תעשי מה שקשה לך. ילד שאל את אביו, אבא, כמה אתה אוהב אותי מ-1 עד 10? השיב האבא, אני אוהב אותך משעה 11 שאתה יושן. מטוס עיראקי התפוצץ לפני זמן קצר. מחקירה ראשונית עולה כי לטייס היה לו קר, אז הוא קיבע את הוונטילטור. ולסיום, מה אמרו הפועלים לבניין? איך עבדנו עליך? עד כאן עדכון החדשות, נשוב ונעדכן בכל עת ובכל זמן. צהריים טובים.